לא, זה עוד לא מתחיל, סתם אני בודקת אם שומעים. חברים, באוהל 199, איבי וקסמן עומדת להופיע, אתם מוזמנים להגיע וליהנות מההופעה. יש לנו עוד ארבעה אומנים שבאו לתמוך, אז בואו תצטרפו, אנחנו כבר מתחילים, עוד 5 דקות. אוקיי, מה שאנחנו אומרים זה דבר מאוד מאוד פשוט. כשמישהו נכנס ליד 2, אוקיי, ומחפש שכר דירה, לדוגמה, והוא רואה... כן, הוא מחפש דירה, אוקיי? והוא רוצה לשכור דירה. עכשיו, יש היום בעיה מאוד מאוד קשה של דירות, בעיקר קטנות בתל אביב. ונגיד אחר כך נתונים שאת תתלפי. אני בעצמי רואה ומחפשת עם חברים דירות. נכון, אז שאני מחפשת דירה. איך זה יזיל לנו את השכר? אז מגיעים עוד 50 איש, אוקיי? לחפש דירה. הבעיה, מה הבעיה? הוא מעלה את המחירים, למה? קורה שהגיעו 50 איש, אז הוא יכול. אז הוא אומר, אני אעלה, אני אעלה. כמו שהשני ייקח את זה. נכון, אז מה הבעיה שלנו? הראשונה? שיש יותר מדי... פחות מדי. דירות. דירות. בסדר. ופחות מדי יצא. אז אנחנו צריכים מה לעשות דבר ראשון? שיהיה יותר דירות, בגלל שאם יהיה יותר דירות, אוקיי? אז כאילו תכל'ס זה לא במיידי מה שהולך לקרות. נכון. יש גם וגם. מה, כל הדירות סתם, באלנבי שם בניין מפואר מדהים שעומד שם שנים נטוש, אוקיי? זה הולך להתכנסות. אוקיי. אז כמה דברים. קודם כל, בטווח הארוך, הרעיון הוא להגדיל את ההיצע. קודם כל. דבר שני, להגדיל היצע, אבל מה זה להגדיל היצע? עד היום, למי נותנים? הקרקעות למי הולכות? בזה? לכל המרבה במחיר, שזה ממש מעולה לי. רגע. 156. זה ממש לא טוב לי, כי מי שמרבה במחיר גם, מה הוא רוצה? לקבל יותר כסף, מן הסתם, ואז הוא גם ימכור את זה. המשחק הזה. נכון, ואנחנו נדפקים. לא, אבל אנחנו גם, את מבינה, כאילו, אנחנו כולנו שוכרים דירות. אני לא חושבת שיש פה אחד, אולי אחד מהזמרים שהופיעו שיש לו דירה משלו. היחס של אנשים שמחפשים דירות לעומת אנשים שמחפשים לקנות דירה, הוא 5 של אנשים שמחפשים לשכור, על 1 שמחפש לקנות. עכשיו, אם אנחנו ניצור דירות שיהיו לך ב-200,000 שקל, וזה אפשרי, בגלל שאם תפתחי ספרים של כמה זה עולה תכלס לקנות דירה, לבנות דירה, זה כלום, זה עולה $300 למטר רבוע. אני צריכה משכנתה, כסף התחלתי. תקשיבי, את יודעת שבניו יורק הם מוכרים דירות שמשפצים ב-$30,000, וזה המחירים. עכשיו, הקטע הוא שמה מוסיף? מה המסקנה? המסקנה היא להוריד... לא, המסקנה היא ככה, להכריח את המדינה שהדירות האלה יורידו לנו את המע"מ, יורידו לנו את המס, יורידו לנו את הקרקע, יורידו את כל העלויות שמגדילים. את חושבת שזה באמת יקרה? כן, בטוחה. שאלה. זה יקרה, כי את פה ואני פה וכולם פה. אני אשאיר גם את אצלי הכל בסדר, השבוע כבר מצאתי לי חדר, זה נראה לי מספיק. מעולה! טוב, תודה. אני לא שייכת לשום ארגון, אני שרה בכר, בחורה שמחפשת דירה, שהיא בחורה שיודעת שאין מצב שתקנה דירה, והתגייסה למאבק בדיוק כמו כולם. אוקיי, אבל את חלק מה... מכללה חברתית-כלכלית? לא, אנחנו הקמנו פה מתחם של הרצאות וביקשנו להביא קצת ידע למקום הזה בגלל שמרגיש לנו שאנחנו לא כל כך יודעים על מה מדובר. מי ששיתפה פעולה זה המכללה החברתית-כלכלית שהיא מכללה נון-פרופיט שמגייסת אנשים שמבינים, הם שתעזרו לנו בלידים. כלומר, הם מביאים לנו בעיקר את המרצים אבל גם אנחנו מנסים בעצמנו למצוא לידים למרצים. יפה, שמעתי כמה הרצאות, חבל זמן, מאוד טוב. מי אהבת בעיקר? שמעתי באמת את הבחור שדיבר על הכלים. על הכלים? כלים להתמודד עם ה... רוני, עכשיו, בשעה 6? כן. היה מדהים, נכון. מדהים. אז תבוא בשעה 9, אמילי סילברמן, היא מדהימה, היא תסביר בדיוק מה קורה כאן, מה זה הצעה היום של התוכנית שהם מנסים לעשות. כי היא תסביר לי פרטי פרטים, והיא בעיניי אחת המרצות המדהימות. תוכנית של הממשלה? של הממשלה. כאילו, אנחנו הרי לא באמת מבינים אותה לעומק, יש כאלה שצועקים שזה גרוע, אבל השאלה אם זה באמת גרוע או לא, אנחנו לא יודעים. יפה. את מביאה את המרצים? את חלק ממי שמביא את המרצים? אני זאת שמביאה את המרצים, כן. רגע, אני רציתי לדבר איתך, שירי. כן, שיר, איך שיר? שיר, תוכל להגיד לי איזה הופעה תהיו היום? למה זה? מגליטה? מלחיץ. כן, ב-9 איגי וקסמן, כמו שאתם רואים, עולה להופיע עם המשקפיים הלוהטים שלה. ב-9:30 מגיעה עם סי קרולינה, עם גיטרה, בעשות אקוסטי, בא לתמוך בנו עם איזה 2-3 שירים. ב-10 מגיעים הג'ירפות. הצלם זועק. וב-10:30 מגיע ארז לברי. ויש לנו מקום ליונתן, שיציע לנו יונתן רוזן. הוא רוצה גם להופיע, הוא הציע. זמנים, זמן באמצע, אז בוודאי, כל מי שרוצה. אז יאללה, אז הוא פה. זמן באמצע, אני חושבת שיש אולי אפילו זמן. מעולה. אולי.